אותנו מדי יום העצמאות בדברים מתוך הלב, ותפילת ערבית אנחנו נתחיל ב8:10. תודה. קהל קדוש, אנחנו בדקות המעבר בין יום הזיכרון ליום העצמאות. אנחנו בפתח של שמחה גדולה, שמחת עצמאותנו, אבל אנחנו צריכים לדעת שכרתנו ברית דמים עם הנופלים, אותם נופלים שחרפו נפשם, קדושי ישראל שמתו על קדושת הארץ ומאפשרים לנו כאן לחיות חיים בארץ הזאת, ובברית הדמים במותם הם מחייבים אותנו להתאמץ ולהשתדל ולחיות חיים טובים וקדושים בארץ הזאת. לפני 3 שבועות לחג הפסח קראנו בהגדה: בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ואכן בליל הסדר כולנו מתאמצים להרגיש כאילו יצאנו ממצרים. אוכלים את המרור ומנסים לזכור ולהרגיש את גודל השעבוד. אוכלים את המצה ומשתדלים להיזכר בחגיגות הפסח, בקורבן הפסח, בחיפזון שיצאנו ממצרים ויצאנו לגאולה. אבל את כל זאת אנחנו צריכים להתאמץ, לראות עצמנו כאילו יצאנו ממצרים. לא יצאנו ממצרים. זה דורש מאמץ, זה דורש לימוד, זה דורש הכנה. לעומת זאת, בגאולה שלנו אנחנו לא צריכים להתאמץ. דברי חז"ל מכוונים בעיקר ליהודים שישבו בגלות, שישבו בתוך חורבן, והם הרגישו את הקושי של החורבן, ואז חז"ל אומרים להם: תראו, היה יכול להיות יותר גרוע. היינו יכולים עדיין להיות עבדים במצרים. אז בואו תרגישו כיצד הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ונתן לנו גאולה שלמה. אבל גבירותיי ורבותיי היקרים, קהל קדוש, אנחנו לא צריכים להתאמץ. אני באתי מהגלות. חלק מהציבור יושב כאן יצא מהגלות. ואם לא אתם, אבותיכם, ואם לא אבותיכם, מקסימום הסבא. אנחנו יצאנו מהחורבן, יצאנו מהגלות והגענו לארץ. ואנחנו יושבים עכשיו בארץ טובה. אין מה להשוות בין החיים בחוץ לארץ לבין החיים במדינתנו. וכן, מדוע כל כך קשה לציבורים כל כך רחבים להודות לקדוש ברוך הוא? תגידו, כשיצאו ממצרים היו 10 מכות. ובכן, חברים יקרים, במלחמת השחרור, כאשר הקדוש ברוך הוא סייע בידינו להילחם מול 7 עממים ישמעאלים טמאים, והביא לנו ניצחונות גדולים, הניסים האלה גדולים יותר בהרבה מ10 המכות. קריעת ים סוף היה נס גדול, אבל עליית יהודים מאתיופיה ומרוסיה אחרי קיר הברזל, העליות האלה ממקומות, מפרס, ממקומות שיהודים סבלו, הניסים האלה הם ניסים גדולים יותר מנס קריעת ים סוף. הכניסה לארץ על ידי יהושע הייתה מופלאה וניסים ונפלאות, אבל קיבוץ הגלויות, אמר את זה פה הרב הראשי של ירושלים לפני כמה דקות, קיבוץ הגלויות מקצוות תבל זהו נס הרבה יותר גדול מאשר להפיל את חומות יריחו.
יש כאן יהודים מפרס, ממרוקו, מגרוזיה, מצרפת, מקנדה, מאמריקה, מכל מקום, כולם באו מכל מיני חורים בכל העולם. ובאו, שימו לב, בלי משה רבנו, בלי ארון הברית, בלי עמוד ענן שהולך בדרך, בלי עמוד אש, כולם הגיעו. מה מביא יהודי מכל קצוות תבל, בלי נביא, בלי כהן, בלי מקדש? האמונה הפשוטה שיש ליהודים פשוטים לאורך כל הדורות, שהקדוש ברוך הוא גואל את עמו. זה הביא אלפי אלפים של יהודים כאן לארץ. ואני רוצה להדגיש, יש 40% מהיהודים לפחות חיים היום בארץ ישראל. כאשר היהודים יצאו ממצרים, רק 50 אומרים חז"ל עלו, ו50 עלו בני ישראל מארץ מצרים. עם כל הניסים, כל האותות, משה רבנו, כל מה שהיה שם. 20% עלו, 80% נשארו במצרים כעבדים. והיה להם את משה, ולנו אין את משה. ו40% מהיהודים, מכלל היהודים בעולם, גרים כאן במדינת ישראל. אז זה לא נס יותר גדול? לפחות אותו נס, אותו גודל של נס. אנחנו רואים בימינו את התגשמות הנבואה של ישעיהו בפרק מ"ט פסוק י"ח, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו באו לך. ארץ מדהימה, מדינה מדהימה, ויהודים שבאו, הנה אלה מרחוק יבואו, ואלה מצפון ומים, ואלה מארץ סינים. בחג הגאולה הראשונה בפסח אנחנו שואלים מה נשתנה. וגם בחג הגאולה השלישית, אני רוצה לשאול כמה שאלות של מה נשתנה. ואף על פי שאינני ילד, בכל זאת איני מבין, ואולי תסבירו לי. מה נשתנתה הגאולה הזאת, שכל כך הרבה יהודים טובים מתקשים להודות לריבונו של עולם? במה נשתנתה הגאולה הזאת מכל הגאולות, שיש כאלה שאומרים תחנון ולא הלל? מדוע נשתנתה הגאולה הזאת, שיכול סגן הרמטכ"ל רק לפני שבוע לומר שיש פה דברים שמזכירים את גרמניה בשנות ה-30? איך זה ייתכן דבר כזה? מדוע נשתנתה הגאולה הזאת, שיש עדיין יהודים כאן בארץ, רבים, לצערנו, שמוציאים את דיבתה רעה ומשליכים אבן על המתנות הטובות שנתן הקדוש ברוך הוא לנו? ובשונה מליל הסדר, הערב הזה אינני יודע לענות על השאלות האלה. אינני יודע מדוע אנחנו רואים בעיניים ולא מצליחים להגיד בפה בצורה הכי פשוטה תודה לאלוקים. יותר מדי אנחנו מתלוננים, ובכך אנחנו דומים חס וחלילה שלא נטעה למתאוננים במדבר ולדור המרגלים שיצאו ממצרים ולא רצו להיכנס. אומרים שהמילקי יקר בארץ, בברלין זה יותר זול. אומרים שהקוטג' יותר זול בלונדון, ואומרים שכדאי לנו להשקיע כסף, לקנות דירה ונדל"ן באמריקה. כך עשו גם אבותינו. אמרו שהבטיחים והשומים והבצלים היו יותר טובים במצרים. זכרו את הדגה שהם אכלו במצרים. הם התלוננו שמשה מוציא אותם ממצרים לקבור אותם במדבר. אבותינו חטאו והתעכבו בכניסה לארץ 40 שנה, ואנחנו קוראים בתורה שבוע שבוע וצריכים להיזהר, לבל נחטא גם אנחנו
בחטא המתאוננים ובחטא המרגלים, שלא נוציא את דיבת הארץ, שנכיר תודה, שכדי שחס וחלילה הקדוש ברוך הוא לא ידחה את הגאולה, אלא להפך, יחיש אותה. המרגלים הוציאו את דיבת הארץ. מי היו המרגלים? אתם יודעים? אז המדרש במדבר הבא, ט"ז ד', כותב כך, אני מצטט: בני אדם גדולים היו, שנבחרו מכל ישראל, מפי הקדוש ברוך הוא ומפי משה. ואומר המדרש, אני ממשיך לצטט, מכאן שהיו צדיקים. המרגלים היו צדיקים. ואף על פי כן, הם חטאו והחטיאו, ודור שלם נענש בגללם. בל נחטא בחטא המרגלים. נאמץ כולנו את דברי יהושע וכלב ונאמר כולנו, טובה הארץ מאוד מאוד. או תגידו את זה, טובה הארץ מאוד מאוד. לא היה טוב יותר בצרפת, לא יותר טוב באנגליה, לא במרוקו וגם לא בקנדה. טובה הארץ מאוד מאוד. תודה דוד. ובכן אומרים שלא כולם שומרים תורה ומצוות, והגאולה איננה שלמה. אני אינני יודע כיצד לדון אנשים ולשפוט אותם ולדעת האם הם טובים או לא טובים בעיני ריבונו של עולם. אבל יש כמה סקרים שעושים ואומרים ש80% מהעם היהודי מאמינים באלוקים. סקר גדול שעשו, 80% מהיהודים מאמינים באלוקים, ויש סקרים שזה גם 90%. 70% צמים ביום הכיפורים, 87% חוגגים את ליל הסדר באופן זה או באופן אחר. אז בל נוציא דיבתנו רעה. אויבינו עושים זאת מצוין. אויבינו מוציאים דיבתנו רעה. בואו אנחנו לא נעשה את זה. אומרים שאם זו גאולה, היכן משיח? היכן מקדש? היכן כהן גדול? אינני יודע. אבל אני יודע שהרמב"ם אומר שאנחנו לא יודעים איך תהיה הגאולה עד שתהיה. ואלוקים לא חייב לנו דין וחשבון על איך שהוא גואל אותנו. נכון, לא הכל נראה כמו שציפינו. אבל אנחנו לא פטרונים לקבוע לאלוקים איך לגאול אותנו. ופלא בעיניי שיש המתנים את אמירת ההלל והתודה באיזשהו סוג של גאולה שלמה, ורק אז יגידו תודה. לא, נאמר תודה יום יום, שעה שעה, על כל הטובה שהוא עשה לנו, ונתפלל ונתאמץ להביא את הגאולה השלמה. ואיך אני יודע זאת? אני לא המצאתי את זה, אל תאמינו למילה שאני אומר. למדתי זאת מחגי הנביא, מזכריה הנביא, ממלאכי, מעזרא ומנחמיה. ואדגים לכם כמה הדגמות, כדי שלא תאמינו לי, אבל תאמינו לנביאים. שבי ציון שעלו לארץ עם הצהרת כורש לאחר חורבן הבית הראשון, עלו עם הבטחות מפורשות של הנביאים הגדולים, של ישעיהו, של ירמיהו ושל יחזקאל. היו להם הבטחות כתובות ביד, ואני רוצה לפרט. ישעיהו הנביא ניבא, פרק י"א, והייתה מסילה לשאר עמו אשר יישאר מאשור כאשר הייתה לישראל ביום עלותו מארץ מצרים. זאת אומרת, הוא אומר שבבית שני, כשהם יצאו מבבל, הגאולה תהיה גאולה כמו היציאה ממצרים. ובמקום אחר הוא אומר בפרק נ"ב, פסוק י"ב, שזה יהיה יותר ממצרים. כי לא בחיפזון תצאו,
ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם אדוני ומעשיתכם אלוהי ישראל. גאולת בבל תהיה גדולה מגאולת מצרים, כך אומר ישעיהו. אולם בפועל, תקשיבו טוב, בפועל זה לא היה ככה. עזרא הסופר אוסף את העולים לנהר כבר בחודש ניסן, והם מחכים שם 3 ימים על נהר כבר כדי לעלות לארץ. למה הם מחכים? הם מחכים לנס, הרי ישעיהו הוא הבטיח שהקדוש ברוך הוא ייבש ימים, יישר הרים ויסלול את הדרך לארץ. ועומד עזרא על נהר כבר ומחכה לניסים. העם מחכה לניסים, אבל לא היו. ישעיהו ניבא שאלוקים ילך לפני העם, אבל הם לא ראו עמוד ענן, והם לא ראו עמוד אש, והם לא ראו את זה. ועומד שם עזרא, ואני שוב מצטט, ויקרא שם צום להתענות לפני אלוהינו, ולבקש ממנו דרך ישרה לנו ולטפלנו ולכל רכושנו. מה האלטרנטיבה? לבקש מאת המלך עזרא, כי בושתי לשאול מן המלך חיל ופרשים לעוזרנו מאויב הדרך, כי אמרנו למלך יד אלוהינו על כל מבקשיו לטובה. הם פוחדים מהדרך, מצפים לעזרת אלוקים והיא לא באה, ועזרא אומר עכשיו אפשר לבקש מארתחשסתא מלך בבל. עזרא אומר לא, אני מתבייש, כי אני אמרתי לו שאלוקים הוא עוזר לנו. ועל אף היעדר בניסים שהעם ציפה בצדק בגלל שהוא קרא את דברי ישעיהו, ממשיך עזרא בדרך. הוא לא מתנה את הליכתו לארץ ישראל בניסים, אלא ממשיך בדרך. דבר נוסף, ישעיהו בפרק ס' מנבא, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו, באו לך, בנייך מרחוק יבואו, מצפים לקיבוץ גלויות. אבל בעליית זרובבל בספר עזרא פרקים ב' ג' מתואר, באו רק 40,000. אלפים נשארו בבבל. לא יאומן כי יסופר. הרי ישעיהו אומר עולים לארץ. בעוד כ-80 שנה שוב עכשיו מארגן עזרא עלייה לארץ, ופתאום הוא מוצא אין לוויים. לוויים לא באו. איפה ההתגשמות של דברי ישעיהו? הדברים לא התגשמו. נמשיך הלאה. ישעיהו ניבא שפע כלכלי. שפע. פרק ס' פסוק ו' בספר ישעיהו, שפעת גמלים תחסך בכרי מדיין ואפה, כולם משבע יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותהילות אדוני יבשרו, כל צאן קדר יקבצו לך, אלי נביות ישרתונך. שפע כלכלי. גאולה עם שפע כלכלי, הרי זה לא יכול להיות אחרת, וזה מה שאומר ישעיהו. ובפועל אומר לנו חגי בפרק א' פסוק ו', זרעתם הרבה והווה מעט, אכול ואין לשובע, שתו ואין לשוכרה, והמשתכר משתכר על צרון נקוב. מרוויחים כסף, אבל הכסף נופל מעצרו והם לא מצליחים ליהנות מהעבודה, מהעמל. בצורת הייתה בימי חגי. המצב הכלכלי נורא. והעם רואה את המצב הכלכלי ואומר שלא זו גאולה, והם לא רוצים לבנות את המקדש. העם הזה אמרו, אומר חגי, לא עת בו את בית השם, את בית אדוני להיבנות. האם זה ריפא את חגי? לא. אף על פי שישעיהו הבטיח והעם בא ומוציא לו את ספר ישעיהו ואומר, הנה, המצב הכלכלי קשה, זה לא גאולה. התשובה היא לא. הוא אומר להם במפורש, עלו ההר ובנו הבית. והוא מצליח להחדיר בהם אמונה שאף על פי כן זו גאולה.
ישעיהו ניבא להם שכשהם יחזרו לציון, בית המקדש יהיה מפואר. תקשיבו טוב, שוב מפרק סמך הפעם, פסוק ז'. יעלו על רצון מזבחי ובית תפארתי אפאר. בית מקדש מפואר. זה מה שאומר ישעיהו. בפועל, כתוב בספר חגי, פרק ב' פסוק ג', מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו הראשון, ומה אתם רואים אותו עתה? הלא כמוהו כעין בעיניכם. ישעיהו מנבא בית מקדש מפואר, במציאות בית מקדש עין, כלום, אפס. יבואו העם ואומרים לחגי, אבל לא זו הגאולה, זה לא בית המקדש שישעיהו דיבר עליו. וחגי אומר, כן, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לכם לבנות את המקדש. אז מה עם דברי ישעיהו? איפה הציפיות לגאולה? ובכל זאת, מה אומר להם חגי? תקשיבו טוב. בעתיד, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. זו גאולה. השלמות תבוא אחר כך. ומעמדה של ירושלים מבטיח ישעיהו בפרק סמך פסוק ט"ו, תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר ושמתיך לגאון עולם. גאון עולם, זו ירושלים שאמורה להיות בימי בית שני. גאון עולם. בפועל מגיע נחמיה ואומר בפרק ב' פסוק י"ז, ואומר עליהם, אתם רואים הרעה אשר אנחנו בה, אשר ירושלים חרבה ושעריה ניצתו באש. במקום אחר הוא אומר שהעיר היא חרפה. ישעיהו אומר שהעיר תהיה גאון עולם. במציאות, תראו, זה 80 שנה, נחמיה זה 80 שנה לאחר שיבת ציון. אנחנו רק 68 שנה לאחר מלחמת העצמאות. ובימי נחמיה, אחרי 80 שנה, ירושלים הייתה חרפה. בימינו יש גם כן חרפה. זה שישמעאלים תופסים את הר הבית, זו חרפה. אמנם הם לא עובדים עבודה זרה, אבל הם רוצחים נתעבים. שפל אנושי שאין כדוגמתו בעולם. שוחטים אנשים בלי צלם אנוש. תחתית האנושות. והטמאים והמשוקצים האלה תופסים את הר הבית. מבחינה זו אנחנו עדיין בחרפה. אבל מסביב להר הבית, ירושלים גדולה ועצומה כפי שלא הייתה מעולם. 68 שנה לאחר שחזרנו לארץ, ירושלים היא העיר הגדולה ביותר בארץ, והגדולה ביותר שהייתה אי פעם בהיסטוריה היהודית. מצבנו טוב פי כמה וכמה ממצבם של היהודים בימי הגאולה של הבית השני גם כן. טוב, תגידו, לפחות בימי הבית השני כולם שמרו את המצוות, שמרו הלכות. גם זה לא. נחמיה פרק י"ג פסוק ט"ו, נחמיה מגיע לירושלים, בימים ההם ראיתי ביהודה דורכים כיתות בשבת, ומביאים הערמות ועומסים על החמורים ומביאים ירושלים ביום השבת. גם בבית שני חיללו שבת. ונחמיה פועל במרץ לסגור את החנויות ולהפסיק את המסחר. האם נחמיה התייאש? האם זה אומר שלא הייתה גאולה? לא, זו הייתה גאולה. המצב לא שלם וזה עדיין גאולה. גבירותיי ורבותיי, עוד הרבה מוטל עלינו לעשות, ויש עוד הרבה דברים לשפר. אבל היום צריך להתאחד, להגיד לאלוקים תודה, להגיד לו, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. להגיד תודה על כל החסדים שעשה עמנו ועושה עמנו יום יום, שעה שעה. בל נחפור בו, לא נהיה כמתאוננים במדבר,
ולא כמרגלים שהיו צדיקים והפכו להיות כסילים. בל נהיה כסילים, לא נוציא את בת הארץ. ראשית, נרבה אהבה ונהיה טובים זה לזה. ונשאף כולנו לעשות טוב יותר. נודה על החסדים ונתפלל לעוד ישועות. נודה על החסדים ונוסיף טובה על טובה. בל נוציא את דיבת הארץ. עלינו לומר טובה הארץ מאוד מאוד. בל נוציא את דיבת העם רעה. ונאמר כמו שאמר ישעיהו, ועמך כולם צדיקים. אנחנו אומרים, הספרדים, את הפסוק הזה הרבה. עמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. אז ירשנו ארץ. כנראה שאנחנו צדיקים, לא מושלמים, נשתפר. אבל בואו נגיד על עם ישראל, ועמך כולם צדיקים. ובעזרת השם, כך יהיה במהרה בימינו אמן. ואולי בעזרת השם, בימינו, יתגשמו דברי ישעיהו, קומי אורך, כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח. חזק וברוך לרב אסיס, שהוא מומחה לענייני יום העצמאות. תסכימו איתי, אין בכל הארץ מישהו שדורש ביום העצמאות כמו שדורשים פה בבית יצחק, ואין מקום ששמחים כמו ששמחים אצלנו, ובעזרת השם אנחנו נשמח פה. וכפי שאני אומר כל שנה, בערב יום העצמאות הקדוש ברוך הוא עם פמלייתו יורד לפה ושמח איתנו. בעזרת השם נשמח עכשיו בתפילתו של חזננו הגדול עופר יזדי, בכבוד רב.